علم من المسافة والأرضات والحلاف والسجن والتجارة עכשיו אנחנו רואים שלא, הוא מת. אז מי משיח? מי המשיח? הוא לא, הוא רק של משיח. אבל הוא היה צדיק גדול? מי? החבד? האדמו מחבד? אני לא רואה. מדבר בגבורים קוראים לה שאין להם שם ממש עוד כלל כן צריכים לדבר בזה שזה היה שקר יש צויק בכל עולם, אני שקר, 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 שקר.